ברגר קינג חוזרת לישראל אחרי 5 שנים. אז איך נספר לכולם שאנחנו עומדים לנחות בישראל? כשמצד אחד אנחנו מתחילים מהשקה של סניף אחד בלבד, אבל מצד שני הוא במיקום הכי מרכזי בתל אביב? ברגר קינג מציגה הדירה המלכותית. שכרנו דירה ממש מעל הסניף החדש שלנו, והפכנו אותה לארמון מפנק. את המרפסת של הארמון הפכנו לבילבורד החי שלנו. ועכשיו רק היינו צריכים למצוא מלך שיגור בו למשך חודש שלם, וינופף לקהל בכל יום מהמרפסת המלכותית. חודש אחד, דירה מטורפת במרכז תל אביב, עם עיצוב מלכותי, משרת אישי, מלא משחקים, כסף עם הפרצוף של המלך, וכמובן אספקת וופר למלך ולחברים שלו. אבל איך מכתירים מלך חדש? אודישנים למלך של ברגר קינג טייק 1. שורה התחתונה, הוא על חודש בדירת פאר, סוגר לי את הפינה. משם כבר היה ברור מי הולך להיות המלך שעליו נכריז ביום הפתיחה. אנו מכריזים על פתיחת המוזיאון הממלכת ברגר קינג המאוחדת. התוצאות? תראו בעצמכם. בטח שמעתם שרשת בורגר קינג חזרה לישראל. לילה טוב לאלכס. לילה טוב נדב, מה נשמע? די, שיקחו הפסקה לכמה שנים ויתכננו איך לסחוף את הציבור הישראלי, ורק אז יחזרו, כמו ברגר קינג. אני רואה שאני הולך להיות פה שעתיים לפחות, אני נראה לי מבטל מחר עבודה.